טוב, שלום לכולם, צהריים טובים. לחלק מכם שיושבים באולם ומכירים אותי, יודעים שזה לא הקול שלי. אני התחפשתי היום, זה קול צרות במיוחד לאירוע, אז אני מתנצלת עליו. תקרבי את המיקרופון. כן, זה אולי יעזור. אוקיי, אז צהריים טובים לכולם כאמור. שמי צביה אלגלי, אני חוקרת באוניברסיטת בר אילן, במחלקה למדע, טכנולוגיה וחברה, ועוסקת בנושא של הטמעת תקשוב בחינוך בערך 15 שנה, גם במערכות לא חינוכיות. אני רוצה לספר לכם היום על מחקר שעשיתי יחד עם יורם קלמן, שאותו כבר הספקתם להכיר. הכותרת המסובכת הזאת שתפסה בספר המאמרים את כל הרוחב, אנחנו גאים על זה. אני מקווה שב-15 הדקות הקרובות היא תהיה יותר מובנת. אני באתי לספר על השימוש בתיאוריית שחקני הרשת, Actor Network Theory, כדי לבדוק את הנושא של הבניית כישלון התקשוב, הבניית התפיסה של כישלון התקשוב בחינוך. כמו שאתם רואים בכותרת הזו, אני מקווה שרואים את הכותרת של מאמר מלפני 3 שבועות בערך, שפרסם בעקבות רעיון עם גבי סולומון, חתן פרס ישראל. אור קשתי ראיין אותו, והוא דיבר על איים של הצלחה, מושג שאנחנו כבר מכירים, מי שעוסק בנושא של תקשוב בחינוך מכיר אותו בוודאי. המושג הזה נאמר על אודות הרפורמה של התקשוב בחינוך, וגבי סולומון לא היחיד בתפיסה הזו, אנחנו רואים את זה יותר ויותר, דיבור על הנושא הזה לפחות בישראל. רוני אבירם פרסם באוגוסט האחרון מאמר בשם Why Doesn't It Happen? על סקירה של 30 שנה של תקשוב בחינוך, ואנחנו אפשר להגיד, באנו לדבר בדיוק על הנקודה הזאת. אנחנו מסכימים עם גבי סולומון שיש איים של הצלחה בחינוך. בדרך כלל, כשבוחנים הצלחות וכישלונות, מסתכלים מתוך ההצלחה או מתוך הכישלון, במקרה הזה מתוך האי או מתוך האוקיינוס. אנחנו, להצהרות האלה, יש בדרך כלל, כשמסתכלים מתוך ההצלחה או מתוך הכישלון, מגיעים בסופו של דבר באמת להצהרות מהסוג הזה, ששותפים להם חוקרים רבים בארץ, אנחנו מכירים, כמו שרוני אבירם כתב את זה, גם דוד חן כתב, גם מוזי מלמד כתב, גם רבים וטובים, חלק מהם יושבים פה באולם הזה. אנחנו באנו לבדוק את העניין הזה מנקודת תצפית אחרת, לא מתוך האי ולא מתוך האוקיינוס, אלא ממקום אחר, מזווית אחרת, שתאפשר אולי גם תובנות חדשות לגבי הדרך שבה אפשר לבדוק את זה. ואני רוצה להכיר לכם את הנבחרת הזו, שמדברת בעצם, מי שפיתח, הגישה הזו שאנחנו הולכים להשתמש בה, שהשתמשנו בה, הוכיחה את עצמה בתקשוב בכלל, לאו דווקא בבדיקה של תקשוב בחינוך, אבל הכוח שלה והסיבה שהיא הופכת להיות מאוד פופולרית בשנים האחרונות הוא דווקא ביכולת שלה לבדוק התמאות, לבדוק כישלונות והצלחות של התמאה טכנולוגית מידע. הכוח שלה כאמור הוא ביכולת שלה לבדוק את התמאה, את ההצלחה או הכישלון בפרויקט בכל קנה מידה. ואני תכף אסביר בדיוק למה. מאיפה זה בא, אבל אני רוצה לתת קרדיט קודם כל באמת לחבורה הנכבדה הזו, שאת השמות שלה אני מניחה שאתם רואים, מי שעומד בראש פיתוח המתודולוגיה הזאת, המתודה יותר נכון, זה ברונו לטור, שהוא חוקר מהגישה של STS, של Science and Technology Studies. זו הגישה שמשמשת אותי במחקר שאני עושה לדוקטורט, והגישה הזו היא פותחה בשנות ה-70 וה-80, זו גישה שקיבלה הרבה ביקורת, כמו גם הרבה תשבחות, מדברים עליה עד היום, והיא גם משמשת עד היום, כמו שאמרנו. מעבר ליישום של Actor Network Theory בחינוך, אנחנו חשבנו לעשות משהו, בעזרת המתודה הזאת, משהו שהוא קצת אחר. חשבנו לעשות מיפוי ואחר כך השוואה. האפשרות של מיפוי בעזרת המתודולוגיה הזאת, היא בעצם, אני אראה לכם, לא, אני אלך אחורה שלב אחד, ואחר כך אני אחזור לזה. אנחנו, ברגע שמפתחים מארג באמצעות המתודולוגיה הזאת, אפשר אחר כך גם לעשות השוואה, ועוד מעט אני אסביר, אני מקווה שזה יהיה ברור יותר, בעזרת תרשים שאני אראה לכם.
החלק המשמעותי הוא לקחת את ההשוואה, את הקטגוריות שייווצרו ולהשתמש בהם אחר כך במחקרים נוספים. ואני אסביר אחר כך בדיוק, אתם גם תראו את הקטגוריות שאנחנו איתרנו. אנחנו מצאנו 5 קטגוריות שראינו לנכון להתייחס אליהן פה. כמובן שיש עוד דברים נוספים ויש גם מקום למחקר נוסף שאנחנו נדבר עליו אחר כך. כדי לעשות את מה שעשינו, שאני מבינה שאני כבר בונה פה איזשהו מתח כדי לראות מה באמת עשינו, אבל ראוי לדבר על מה בדקנו כדי להגיע לקטגוריות האלו. אנחנו, אני ממש רבע דקה על העניין של מתודולוגיה. אנחנו בדקנו 67 מקורות מידע, שיש בהם בדיוק את מה שאתם רואים פה, את הפריסה הזאת, של כל התמלילים של רעיונות שביצענו, פרוטוקולים, ועדות היגוי של פרויקטים, של 2 פרויקטים עיקריים, שתכף אני אסביר לכם מה הם, דיונים בוועדות בכנסת, מסמכי מדיניות וכולי, הכל כתוב פה, אני לא רואה צורך לחזור על זה, אבל בעזרת כל המלל הזה והניתוחים שעשינו, יכולנו לאתר שחקנים, את הקשרים ביניהם, וגם שחקנים מסוגים מיוחדים כמו מדיאטורים, והמושגים האלה לקוחים מתוך הגישה של STS, של Actor Network Theory, שחקנים, קשרים, מדיאטורים וכולי, ישנה במאמר כמובן יש הרחבה על העניין הזה, אבל השחקנים בגישה הזו יכולים להיות אנושיים ולא אנושיים. זאת אומרת, טכנולוגיה ואנשים שכולם נמצאים על אותו מארג. אנחנו לוקחים בעצם 2 סוגים של ישויות וממקמים אותם באותו מקום. הקשרים בין הישויות האלה יוצרים את המארג, וכדי לנסות להסביר מה זה נותן בסופו של דבר, זה נותן איזשהו סוג של מיפוי, כאשר לקחנו מיזם מקומי אחד קטן, ואת המיזם הארצי של התמעת התקשוב, שהוא מיזם מאוד מאוד גדול, ומיפינו את השחקנים ואת הקשרים ביניהם. כרגע אפשר לראות את הכוח של הגישה הזאת, כיוון שיכולנו, יש הבדל מאוד גדול בין פרויקט קטן ופרויקט גדול, אבל מכיוון שאפשר לשים אותם על מארג אחד, אפשר לעשות גם השוואה. וזה הכוח של הגישה האנטית הזאת של Actor Network Theory. אני מקווה שעכשיו זה ברור, ואם לא, אז יהיה זמן לשאלות, כמובן שאפשר יהיה לשאול. יש גם מאמר שאפשר לחזור אליו. אז מה בעצם מצאנו? אני אתעכב כאמור על 5 קטגוריות של ממצאים שמצאנו. לאו דווקא על התוכן שלהם, אלא יותר באמת על הקטגוריות. אנחנו נדבר תכף על מדיאטורים, כמו שאמרתי, אני רוצה להבהיר קודם, מדיאטור זה שחקן שיש לו גם יכולת לשנות את המהות של הפרויקט כולו. ואתם תכף תפגשו כזה שחקן. הקטגוריה הראשונה שמצאנו, מבין 5. ההשוואה, הסוג הזה של הממצא, מדבר בעצם על נוכחות או היעדרות של שחקן. זה הסוג הכי פשוט של הבדל, שנוכח, נמצא או נעדר, הוא נמצא במפה אחת והוא חסר במפה השנייה. השחקן הזה שבחרנו פה דווקא להראות, כמובן שישנם גם אחרים, זה הנושא של המלכרים, הארגונים ללא כוונות רווח, שמופיעים במיזם הארצי וחסרים במיזם המקומי. התפקיד שלהם הוא הרבה פעמים במיזם הארצי של ניהול של פרויקט או תת פרויקט, הידע המקצועי, ה-know-how שהם לוקחים איתם. הרבה פעמים הארגונים האלה הם ארגונים שמחויבים לצמצום הפער הדיגיטלי, אנחנו מכירים, אני לא אזכיר פה שמות, זה כמובן מוזכר במאמר, וזה הרבה פעמים פרויקט, ארגונים שמנהלים תהליכי מיתוג ויחסי ציבור מול קהל ההורים, שההורים עצמם, תכף נקדיש להם מילה, הם גם שחקן חשוב בתוך התהליך הזה. מה שחשוב לומר, זה שלמלכרים האלה, יש הרבה פעמים, אפשר לייחס להם חלק מהנושא של הצלחה או כישלון, שכאמור, אנחנו מדברים בעצם על תפיסה של כישלון בתקשור. אוקיי. הקטגוריה השנייה שאני רוצה לדבר עליה, סוג הממצא השני, זה התפקיד של השחקן. אנחנו בחרנו להתייחס כאן לתפקיד להורים כדי לייצג את תפקיד השחקן, יש כמובן תפקיד לכל אחד מהשחקנים. ההורים כאמור הם דוגמה לשחקן שהוא מדיאטור, שהוא שחקן בעל משמעות מאוד גדולה. במיזם המקומי הם מנהלים תקשורת עם גורמים מאוד רבים, יכולנו לראות קודם את המפה, להורים יש קשר
אפשר להגיד, כמעט לכל הגורמים, לכל השחקנים האחרים, ויש להם יכולת לשנות תהליכים. במיזם הארצי אנחנו מדברים על בעצם התפקיד של ההורים, או התקשורת שלהם, כמות הקשרים שיש להם עם מרכיבים אחרים, היא קטנה יותר. הם גם מקבלים רק מעט מן המידע, וזה אפשר אולי לחבר גם למה שראינו קודם, למלכרים שמעבירים מידע להורים. הבטחתי לכם קשר, אז הנה הוא מופיע פה. אפשר להזכיר, רק חשוב להזכיר, שיכול להיות שיש לזה גם קשר לתפיסת ההצלחה של מיזם כזה או אחר, המיזם המקומי או המיזם הארצי, לנושא הזה של ההורים. הקטגוריה השלישית שאני רוצה להציג, אם שתי הדוגמאות הקודמות דיברתי על השחקנים עצמם, הרי שפה, ועל ההבדלים בין השחקנים, הרי שפה אפשר לדבר על הקשרים שבין השחקנים השונים, כמו שראינו בסכמה שהראיתי קודם. לזרימת המידע, זרימת המידע זה סוג של קשר. אנחנו יכולים לדבר על זה שמה שזורם, התחולה של הקשר הזה, היא שונה בין המיזם המקומי למיזם הארצי. במיזם המקומי שנבדק, אפשר להראות שמה שעובר, תחולת המידע היא תחושה של הישג, מסוגלות ודיווח על רכישת ידע. במיזם הארצי, הרבה פעמים, מה שעובר זה תחושה של תסכול, של מבוכה, של ניצול. אני יכולה גם להתחבר פה למה שענת אמרה בהרצאה הראשונה, על הנושא הזה של לא מתומחר בכלל, כמה שמשקיעים מאמץ, זה חלק מהעניין פה. מורים מדווחים על זה שיש ניצול, וזה מתחבר מאוד למה שאת אמרת, זה עולה גם במאמר, אפשר לראות את זה בצורה יותר מדויקת. אנחנו יכולים לראות גם שהמורים מקיימים תקשורת עם שחקנים רבים בשתי הרשתות, אפשר לראות, ויש כאמור הבדל בין סוג המידע המועבר. הקטגוריה הרביעית שאני רוצה להראות היא של מערכת היחסים. ופה אפשר לראות את הכוח של מה שמאפשר Actor Network Theory. שדרך אגב, חלק מהביקורת כנגד הגישה הזו בא בדיוק מהסימטריה הזאת שלוקחים מחשבים או טכנולוגיות בכלל ואנשים ושמים אותם באותו מקום וחושבים שכאילו זה אותה חשיבות של שחקן. מפה באה גם הביקורת, אבל מפה באה גם הכוח של הגישה הזאת. אם אנחנו מדברים במיזם מקומי על הקשר בין מערכת היחסים בין מורים לבין טכנולוגיה שמדברת על בעלות, מסוגלות, גאווה, לפעמים יש גם חוסר ביטחון והתנגדות, הרי שבמיזם הארצי הרבה פעמים אנחנו רואים ביותר פעמים ויותר בצורה בולטת חוסר ביטחון, חוסר נוחות והרבה פעמים גם התנגדות. אז ההבדל, הקטגוריה הזאת של מערכת היחסים שבין מורים למחשבים היא סוג נוסף של קטגוריה. ואני רוצה להגיע לממצא החמישי, לקטגוריה החמישית, זה הנושא של, בסדר גמור, נעמוד בזה, היעדר או נוכחות או אי נוכחות של קשר, כמו שדיברנו קודם על נוכחות או אי נוכחות של שחקן, ישנה גם נוכחות או אי נוכחות של קשר, כאשר במיזם המקומי קיים קשר כזה של מדידה והערכה בצורה מאוד בולטת, יש הרבה מאוד, בין הרבה שחקנים זה קיים, במיזם הארצי הרבה פעמים זה חסר וזה גם מצוין כחסר על ידי חלק מהשחקנים. עכשיו, כמו שראינו, אני יודעת שהמושגים האלה חדשים, אני מניחה שמי שלא מתעסק בנושא הזה של STS או שלא מכיר את ברונו לטור והמיתר, זה נשמע קצת, איך אומרים, זה קצת אחר, רחוק, אבל אני רוצה, דווקא בגלל העניין הזה, חשוב לי להגיד לאיפה אפשר להמשיך ולחקור את העניין הזה, את ה... מה אפשר לעשות בעצם עם הממצאים האלה. הממצאים האלה מאפשרים, והם יוצרים קטגוריות. זאת אומרת, אנחנו הצגנו פה 5 קטגוריות. עם הקטגוריות האלו אפשר לחזור וצריך לחזור לשטח כדי לבדוק אותן עצמן כהיפותזות להמשך של מחקר, שבאמצעותו אפשר יהיה למצוא חוץ ממתאם, שאולי הראיתי פה, גם סיבתיות. כי זה בעצם מה שאנחנו בדרך כלל מחפשים, איזשהו סיבה הוא מסובב. אני הייתי מאוד ממליצה, אנחנו בהחלט היינו חושבים ויודעים שצריך להגדיל, כדי לעשות את התהליך הזה,
בצורה יותר עמוקה, צריך להגדיל את מספר המסמכים וגם את מקורות התוכן האחרים. גם את בעקבות זה שאפשר שנגדיל את מספר המקורות, אפשר יהיה להגדיל גם את מספר המיפויים ולא להסתפק בשניים. ומשפט אחרון, אנחנו מאוד מאוד ממליצים לבדוק את ההיפותזות האלה בשטח, כנגד הקטגוריות, לחזור לקרקע ולבדוק אותן. תודה רבה. תודה רבה.